אין לשון תורה ואת הפלפול ואת העמקות ואת ה... כל הצדיק מרוש, ברש"י הכל מונח. בגמרא, שלחם ויין זה שתי דברים שישתם למרגיס, בעצם על חיטה מלאכים בו יותר טובים. עשו ממנה לחם, החשיבו אותה, השתנה למרגיס. אז עושים המועץ. עוד דבר יין, ענבים עושים בורא פרי העץ, אבל יין זה חשיבות, השתנה למרגיס. עשו למסבירים, בשידוך נקרא עם דבי הגפן ועם דבי הגפן, למה? כי מקווים שיהיה יין, שהדור הבא ישביח דור בראשם את מעשיכו. אז כך הוא עושים ליגיים מלחום, וכולנו יגיעים, אם מותר להגיד, מהמלחמה של החיים, אם זה פרנוס, אם זה חינוך, דברים אחרים, ולעזור, החיים הם לא, זה מסע, זה מאבק, זה כמו שאומרים, סיפור של חיים לאיזה זאת. אז כך הוא עושים ליגיים מלחום, הם מוצאים להם לחם יין ואומרים, אבל הילדים שלכם, נכון שאתם יגיעים, נכון שאתם עובדים, אבל הלחם ביין, הישן אלה מלייסה, מעמידים דורות, מי מדבר, מי שמשפיע בחוץ, ומעמיד, יש לו גם תלמידים כמו בונים, אבל בוודאי בבונים של בן אדם בעצמו. כך הוא עושים לגמרי חומר, תראו על מה אתם נלחמים, תראו מה זה שווה, תראו מה אתם מקבלים, בנים טובים, בנורות ישרים. והראו לו, שם אליו, לא היה בלי בשור גסבונו, ואלה לא, הבנים האלה שרק תבואו מדורכם, הם לא התחתס, הבנים אמיתיים. אמרתי גם פעם דיוק, רש"י, בשעת שבוע שעברה כתוב, שנוח היה, ויש מן היין, וישכר, הוא היה שיכור. התגלה, יצאו מחסות אותו. וייקח שם ויפס עשינו. כתוב וייקחי. אז הוא אומר, שם מתאמץ במצווה יותר מיחד. לפי כוח, זו חיבונו של שיין, כתב של ציציס, וייפס זוכו לקביר אל הגונו. עוד מעניין הדיוק של... עוד מעניין הדיוק של רשת. שיין, זו חיבונו לתל של מצווה. היה לו בנים שהיה לו את החשיבות לתל של מצווה, היה לו משהו. יפס זוכו לקביר אל הבונו, והבנים היו להם רואים, והיה להם שום שייכו אותם, אבל היה חלק כף נקאי ואות את זה בזור. מי שמתאמץ במצווה, הוא משקיע, אשר הוא מסם מצבוך, אז הוא זוכה לדורות, צמצאים, שם יעזור, שפה יש פוחס חשיבס וניחוסס, עוסקים ועושים רוץ משתדים לעשות, עושים, מי יכול להגיד שעוסקים משתדים לעשות רוץ, אשר רוצים לעשות טוב, עושים את השליחות, מי ששליח, קיימלון חזו בשליחו איזה שליח ישראל. בוודאי בעזרת השם, אם יראו דבר זה שוב מרוחים, ימשיכו, גם הם יהיו ויעשו את הרוצים של המשהו. נסכם את ביאס משיח צד קיימל ומהיירו, אבל יהיה גם יכול מנוחה וכבר, זה יהיה יותר קל.